מימון, אני אייל, עסק שלי זה סינטקס BI, אנחנו מעצבים תעשייתיים, אני מאוד שותף שהיום לא נמצא, אבל בדרך כלל כן נמצא, עדי. היינו מעורבים בפרויקט של תמי, פרויקט של בלייד ריינג'ר, אופיבו שהיו פה, עשינו להם איזה מעטפת זריזה, אז כל שצריך עזרה בתחום הזה של עיצוב תעשייתי, הדמיות, צברנו קילומטראז' מאוד גדול, ואנחנו שמחים לעזור ומאוד מתלהבים.